כן, בואו נראה את השאלה הבאה. טוב, מציינים לנו שיש נקודה, שתי פונקציות fx, רשמנו מהי gx, רשמנו מהי v, נקודה a נמצאת על fx, כאשר כבר אמרו לנו שזה, הגרף הזה זה של fx והגרף הזה של gx, ונקודות a ו-b. כשאומרים לנו שהקטע AB מקביל לציר Y, זה שאנחנו יודע שזה קו ישר, כן, שנקודה A נמצאת ממש מעל נקודה B, ושלא נחשוב שזה קו עקום, קו אלכסוני לאן שהוא, אלא זה קו ישר, הנקודה A בדיוק מעל נקודה B. זו המטרה של הנתון, ש-AB מקביל ל-Y, כן? הנקודה A היא בדיוק מעל נקודה B. ומה זה אומר שנקודה A מעל נקודה B? זה אומר שיש להם את אותו X. אם אני רוצה לדעת את X של A, אני יורד לפה למטה, מוצא את XA. אם אני רוצה את XB, אני מפה יורד למטה על ציר X, ומוצא את XB. כמו שאנחנו רואים, נמצאים על ישר אחד, ולכן ה-X של A וה-X של B הוא אותו דבר. טוב, מה צריך להיות שיעור ה-X של נקודות A ו-B, וכמו שאמרנו, ה-X של A ו-B הוא אותו X, כדי שאורך הקטע AB יהיה מקסימלי. אז מה שאנחנו נעשה, אנחנו נבטא בעזרת הפונקציות האלה את הגודל של AB, נגזור, נשווה ל-0, ואז נמצא מה המקסימום, AB המקסימום שלו, ואיזה X צריך להיות שם. טוב, כדי למצוא את האורך AB, אנחנו עושים Y של A פחות Y של B. מה הכוונה? אני בודק מציר 0, מתחילת הצירים, עד לנקודה הזו, כמה Y, כן? כי אני רוצה למדוד את AB, את האורך שלו. אז פה כמה ה-Y, פחות ה-Y של B, פחות הקטע הזה, ואז אני מקבל את האורך הזה. בוא נניח שה-Y בנקודה A הוא 8, וה-Y בנקודה B הוא 2. מה האורך של AB? האורך של AB הוא מ-8 עד 2, כלומר 6. 6 סנטימטר. אז איך אנחנו מודדים דבר כזה? עושים y של a, במקרה של הדוגמה שאמרתי זה 8, פחות y של b, במקרה של הדוגמה זה 2, 8 פחות 2 זה 6. אז ya מינוס yb נותן לנו את האורך של ab. הנה רשמתי את זה. מה זה ya? זה ה-fx. f נותנת לנו y כאשר מציבים x. וg, בנקודה b זה הפונקציה g, כאשר נציב את ה-x הזה, xb, אנחנו נקבל את ה-y בנקודה b. אז בואו נרשום את הפונקציות, הנה קיבלנו את זה, עכשיו מה שנשאר לנו לגזור אותם. נגזרת של שורש, אתם יכולים להסתכל בנוסחה למטה, בדף הנוסחאות, סליחה, נגזרת של שורש זה 1 חלקי 2 כפול שורש x. אוקיי, זה נגזרת של שורש x. וה-2 נשאר 2, אז קיבלנו 2 חלקי 2 שורש x. עוד פעם, נגזרת של שורש x זה 1 חלקי 2 כפול שורש x. וכפול 2 כי יש פה 2. נגזרת של זה, החזקה יורדת למטה, זה 2x, ומהחזקה מורדים 1, אז x בחזקת 1. 2 כפול x בחזקת 1 זה 2x. חלקי 2 זה ה-2 הזה. לא קורה לו כלום, לא משתנה. עכשיו נצמצם אותו, את זה ואת זה, וקיבלנו ביטוי הזה. פחות הביטוי הזה. זו הנגזרת בעצם של הביטוי הזה שבנינו פה. נשווה את הנגזרת לאפס כי אנחנו רוצים נקודת קיצון. אוקיי. כן. אז הכפלתי, נפטרתי מהמחנה, הכפלתי כפול שורש X, קיבלתי את הביטוי הזה. כדי לקבל, להיפטר מהביטוי הזה, אני מעלה בריבוע את כל זה ואת כל זה. אז 1 בריבוע זה 1, פה ה-x בריבוע עולה, ופה הריבוע מבטל את השורש. אז בסך הכל קיבלנו x בריבוע, שזה זה כפול x. השורש התבטל. סך הכל זה x בשלישית. x בשלישית שווה 1, אז מה צריך להיות x? זה 1, כי 1 בחזקת 3 זה 1. אז מצאנו את הערך של x, מה צריך להיות x בנקודה הזו, כדי ש-AB יהיה מקסימלי. מה שביקשו. כן? ש-AB יהיה מקסימלי. עכשיו, ב', הראה שעבור שיעור ה-X שמצאת בסעיף א', הישר המשיק לפונקציה FX בנקודה A מקביל הישר המשיק לפונקציה GX ב-
אתה זה וזה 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 וכולי וכולי. טוב, שאומרים לנו הראה שעבור שיעור ה-X שמצאת הישר המשיק לפונקציה וזה אתה מקביל לישר GX, מה הכוונה שהם אומרים לנו? פה הם אומרים תראה שישר של המשיק פה אחד ופה והמשיק פה, תראה שהם מקבילים. אם אני אעביר פה משיק לנקודה A ואני אעביר משיק לנקודה B, הם אומרים לי תוכיח שהקווים המשיקים האלה הם מקבילים. הם אומרים לי קבל את זה כעובדה, הם מקבילים, תוכיח לי את זה. אבל עכשיו שני קווים מקבילים, מה שיש להם זה יש להם אותו שיפוע. קווים מקבילים יש להם אותו שיפוע, לישרים מקבילים יש אותו שיפוע, ולכן אני אראה שהשיפוע של הישר של המשיק פה שווה לשיפוע של המשיק פה. איך אנחנו מוצאים שיפוע? בעזרת נגזרת, נכון? שיפוע של נקודה של משיק לנקודה מוצאים בעזרת נגזרת. אז ניקח את הפונקציה הזו fx, נגזור אותה, נציב את ה-x של נקודה a ונמצא את השיפוע, נציב בנגזרת. וגם פה נגזור את gx לבד, נציב את ה-x בנקודה הזו ונמצא את השיפוע של המשיק בנקודה הזו ונראה אם הם שווים. אז הנה, נגזור את f, זה כבר גזרנו בקודם, אז זה בסך הכל הנגזרת, כן? נציב את ה-x בנקודה a, זה 1. 1 חלקי 1 זה 1. אז השיפוע של המשיק בנקודה a הוא 1. עכשיו אני אלך ל-gx. אני אגזור את gx, בסך הכל קיבלנו 2x חלקי 2 זה x, הנגזרת של gx זה x. נציב בנגזרת x שווה 1 ונקבל את השיפוע. x שווה 1 זה x שווה 1 זה 1. מה ראינו? ראינו שהשיפוע של g בנקודה x שווה 1 הוא 1, והשיפוע של המשיק של f בנקודה a הוא גם 1. אם יש להם אותו שיפועים, הקווים מקבילים. אוקיי? אז קווים מקבילים זה קווים שיש להם את אותו שיפוע, ונגזרת נותנת לנו את שיפוע המשיק, את השיפוע של הישר המשיק בנקודות האלה, מראים שיש להם אותם שיפועים, וזו ההוכחה. זהו, זו התשובה לשאלה הזו. אתם מוזמנים להשאיר לי בתגובות למטה שם של ספר, מספר עמוד, מספר שאלה, ואני אשמח לענות לכם על פתרונות. כמו כן, הייתי שמח אם תעשו שיתוף בפייסבוק או בכל דרך אחרת כדי לעזור להפיץ את האתר לכמה שיותר תלמידים. תודה ולהתראות.